June 22, 1992. Little buffet set outside. Nice crowd starting to gather. Susie, Mati, how are you? Mazalto. That was smart coming like that. Yeah, Mati is treasurer and has helped a lot. חיים, בבקשה. לחיים. חיים, שמחס. שמחס, מזל טוב. כנסת. נכון, תודה. כולל מיזוג אוויר. נכון. כולל קייטרינג צמוד. לחיים. Nice to see you here, Shmuel. I'm so glad you came. What do you say about your daddy? What? What do you have to say about your dad and this project? Very proud of him. Yeah, that's true. You want to go have a drink? You can go have this nice... Tell him what you want. You one more smile? Have a sister. מזל טוב, לחיים. ברוך השם שהגענו לזה. נכון, יופי. מזל טוב. הרבה נחת. נכון. איפה הרב לאו? אני לא מכיר, לא מזהה. מאחוריי. כמה? הלו, לחיים. חיים. את צריכה להצביע לי מי לקח את זה. הנה רוברט. הוא אני יודע לקח. תעלי למדרגות את הרב לאו מלמעלה. הנה הזוג הזה מגיע להם כמובן. Kevin Sakayach, Bernard and Judy couple. Without? This would be without. Thanks, Sammy, that's okay. Rina Bartal, shalom. Very nice. I don't know how much to take of this and how much to... Did he say how many? It's cool, like a full bus. Yeah. That would be good, 10. Beautiful spread. אתם למה לא? אני מכירה. לא בורק, אבל לא כל הדברים. יש גבס. Marcelovitz. Marcelovitz. Hi. Mazel tov, Shelly. Shelly has a big part in this. Well done, Shelly. Thank you. Okay, Mazel tov. L'chaim, l'chaim. Rita, shalom, Mazel tov. חגית נקנה. חגית, בטח צילמתי אותה. Good. Pillars of the shul. We're so proud to be here at TV. Right. Is it really something? Mazal tov. Zev, hi. Over here, I bet over here. Okay. Mazel tov.
You better make it with my wife. שלום צבי. זה מספיק. פנחס. שלום פנחס. שלום. רבותיי, אנחנו רוצים להתחיל. מה קרה? מה קרה? איפה ארץ? הנה ארץ פה. מחכים, כל הקהל, זה לאחר תחקיר מסוים גילינו שהיום אור לכ"ב בסיוון הוא תאריך משמעותי בחייו של כבוד הרב. נודע לנו א' שהיום הוא יום הולדתו. וזה נודע לנו שכ"ב בסיוון נשא את רעייתו. יושב ראש המומחה חדש את הורי רעייתו יאריך השם ימיהם ושנותיהם בטוב ובנעימים, את בני קרקוב הקהילה המעטירה, ערים וקהילות בזגלביה כאלה שהוא בא מהן, אולי גליציה, אולי פולין, אולי בכלל יהדות שהייתה ואיננה, וכאן היא מחדשת את נעוריה כקדם. ולפי שאני יודע כי בית הכנסת ישראל הצעיר והקהל שנמצא בו ברובו צעיר, אבל נר לרגליו הפסוק של נעים זמירות ישראל, זקנים עם נערים יהללו את שם השם, כי נשגב שמו לבדו, הודו על ארץ ושמיים. השילוב של דורות הוא היסוד המונח בבסיסו של בית כנסת יהודי. כי בית כנסת נקרא בית כנסת על שום ההתכנסות, הוא נקרא בית המדרש על שום התורה שבו, הוא נקרא בית תפילה על שם התפילה שבו. אלה שלושה יסודות שעליהם עומד בית כנסת. אלה שלושה דברים עליהם עומד העולם לפי רבן שמעון בן גמליאל.
על התורה, על העבודה ועל גמילות חסדים. התורה זה נקרא בית מדרש. העבודה ועובדו בכל לבבכם. מגדיר הרמב"ם לפי הגמרא בברכות, איזו היא עבודה שהתפלל ועובדו בכל לבבכם? זאת תפילה. ביתי בית תפילה היא נקרא. עידן, משפחת סולוטין, חברים יקרים, חבל שהרב ישראל לאו נאלץ היה לעזוב, כי כל כך הרבה דברים טובים רציתי לומר עליו ושישמע אותם, אבל מההיכרות שלי איתו הוא מביא הרבה כבוד גם לתורה, גם למוסד הרבנות, ולוואי שיהיו רבים כמותו שמקדמים ענייני תורה במדינת ישראל. היום זה יום שאנשים עם אמונה חזקה יכלו לקבוע אותו כיום שייכנס הקהל הקדוש הזה כאן. ואני ניצב לפניכם, קצת מתרגש, קצת חושב על מחר, אבל להיות פה איתכם היום זה בהחלט מחמם את הלב. זה כבוד גדול לי להיות איתכם. זו תפילה חגיגית לחנוכת בית הכנסת לכבוד הרב על שם רבי זלמן וחנה שולוביץ, וייחודו בציבור המתפללים שכמעט כולכם עליתם לישראל ומימשתם את חזונו של יחזקאל הנביא, אני חושב באותו פרק שהזכיר הרב לאו, ולקחתי אתכם מן הגויים וקיבצתי אתכם מכל הארצות והבאתי אתכם אל האדמה. כך הבית לדוד. ארונתך השם כי דילתני ולא שימחת אויבי לי. אדוני אלוהי, שיבעתי אליך ותרפאני. אדוני העלית מן שאול נפשי, חייתני מיורדי בור. זמרו לאדוני חסידיו והודו לזכר קודשו. כי רגע באפור חיים ברצונו, בערב ילין בכי ולבוקר רימה. ואני אמרתי בשלבי בעל אמות לעולם. אדוני ברצונך העמדת להוררי עוד. הסתרת פניך הייתי נבהל. שלימים הפך להיות בבחירות דמוקרטיות. כן, גם אצלנו יש דמוקרטיה. הפך להיות הנשיא, ראש הקהל, יושב ראש ההנהלה, אני יודע, כל השמות ביחד וכל אחד לחוד, לא החלטנו בדיוק, אבל מה זה חשוב? כל זה לדמותו של רבי בנימין הקרוי רוברט סילבר הכהן. אני לא הרבה כאן בהזדמנות זו בשבחו של רוברט, שכן מקובל עלינו שמקצת שבחו של אדם מוריד בפניו וכולו שלו בפניו, זה נאמר במסכת עירובין דף י"ח עמוד ב'. עם זאת ראוי להדגיש, רוברט הוא הנציג שלנו, ושבחו של רוברט הוא שבחם של חברות וחברים רבים, שיש להם חלק בנחלה, בתכנון, בארגון ובביצוע המפעל האדיר הזה, כי עבודת הקודש עליהם בכתף תישאו. אשר על כן מוריי ורבותיי, אני מזמין את רוברט לבימה לשאת דברי ברכה בשם חברי הקהילה. ואומר, עמוד עמוד רבי בנימין הכהן, וכל תברך את בני ישראל, אמור להם. בבקשה. כבוד יושב ראש המועצה הדתית הארצי המוצצי, כבוד המרד האצבע לשעבר, מימית רפאל סטיל, הרב חיים לובן, כבוד הרבנים שהגיעו לחגוג בשמחתנו, כבוד סגן ראש העיר ארצי קני, סגני ראש העיר ארצי כהן, הגברת לנה ברטל, חברי המועצה הדתית, כבוד המערכים הנדיבים הרב זלמן וחנה שולוביץ, אורחים נכבדים וחברים יקרים. אנו חברי הקהילה מתרגשים מאוד הערב כאשר אנו חונכים את בית הכנסת וחונרנה השם זלמן וחנה שולוביץ שיש לי. עלינו רק להיזכר בחוויות של העבר הלא רחוק לפני כניסתנו לבניין מפואר זה,
בית הקבע של קהילתנו. כמו שבני אמר כבר, ראשית דרכנו הייתה צנועה מאוד. בתחילת שנות ה-80 התפרדנו ב-20 מטרים רבועים בבניין בני עקיבא. התחלנו במניין של 10 מתפללים. עם הזמן עברנו להתפלל ממקום למקום, התפללנו במרכז הקליטה בישיבת בני עקיבא בבית הנוער, ועל כך אנו מודים לכל אלה שעזרו לנו בדרך. במשך השנים רבותיי נהיינו בקהילה מגוונת אך מגובשת, והתחלנו במאמצי התכנון והבנייה של מקדש מעט זה. אנו מודים להשם יתברך שנתן לנו את השכל לדעת מתי הגיע הזמן לבנות בית תפילה, ועל שנתן לנו את הכוח להגשים את חלומנו זה. אנו מודים לחברים שיושבים כאן בבית הכנסת החדש, שנרתמו למאמץ האדיר של הבנייה, עוד בזמן שלא כל החברים האמינו שנצליח במשימה. אנו מודים לכל הגורמים הפרטיים, הקהילתיים, העירוניים והממשלתיים על עזרתם הרבה, שעל כל אחד מהם אפשר להקדיש נאום שלם, ובמשך הערב נרחיב רק מעט את היריעה בנושא הזה. אך אני רוצה לומר לכם, גבירותיי ורבותיי, שכל המאמצים היו שווים, וכדי להמחיש את זה, אסכם מתוך מכתב שקיבלתי לאחרונה מאחד החברים המכובדים. הוא כותב כך: כאשר הגענו ב-1984 מבלי להכיר אף אדם, חברי הקהילה קיבלו אותי ואת אשתי לא רק בסדר פנים יפות, אלא כאחד ממשפחתם. במשך כל השנים מאז ראיתי את אותו יחס מוגש לכל הנכנס בין כותלי בית הכנסת, בין שהוא יליד הארץ או עולה חדש, בין שהוא דתי או לא דתי. עוד קברנו רבותיי ומאמצנו מתחת לקורת הגג של בית הכנסת המופלא הזה לקרב את קהל ישראל אחד לשני באמצעות תפילה, תלמוד תורה ודרך ארץ. זלמן וחנה שלום היקרים, בפני כל המכונסים כאן המכובדים והמלומדים, אני פונה אליכם באופן אישי, ואני אומר לכם שבמשך השנים האחרונות נהייתם לנו, לקהילתנו ולנו אישי, לידידים, ואני מקווה שאנחנו נהיינו לכם לידידים. מי כמונו יודעים להעריך איך אתם מסמלים בכל המובנים את כוונת הפסוק ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. לא זלמן וחנה, לא ידידים. נהייתם לנו משפחה. אתם חלק מהמשפחה שלנו. כאשר אתם תראו כאן בבית הכנסת ילדים מתפללים, לומדים ומשחקים בלי עין הרע מאוד ילדים שנקרא בבית הכנסת שנקרא על שמכם, אלו הילדים שלכם זלמן וחנה. לכן יהי רצון שתקוים בכם ברכת הפסוק למען יבואו ימיכם וימי בניכם על האדמה אשר נשבע השם לאבותיכם כי מהשמיים על הארץ. תודה רבה ומזל טוב. וניגשים ליחצנים לקבל חומר ברוסית, עברית, אנגלית. והנה ניגש יהודי, אומר שהוא רוצה להניח תפילין, מתחיל להתפלל, קריאת שמע 18, יש גם קופה על השולחן, מוציא אסימון ומכניס אסימון לתוך הקופה. שעברו מאז ששמנו את הערב קיים לא מהיום הפעילות של בית כנסת, והיום זה תחנה
כץ, מעבר שילך ויגדל. תמזכר ויפה, וכך נאמר, סייעתא דשמיא למר כפי כן ימלאו יאיר. קבל את הוקרת וברכת כל חברי קהילת רחומי רעננה על פועלך ללא לאות בבניין בית הכנסת, הרבה מעבר למחויבותך הרשמית כאיש ציבור. יישר כוח לחומי רעננה רעננה. כי יש בה גם גמילות חסדים, גם עבודה בהקדישכם מזמנכם לצורכי הכלל, וגם תורה שהרי מתקיימים כאן שיעורי תורה לרוב. מן הראוי להזכיר כאן את מסירותה והתמדתה של ועדת הבניין, ובראשם רוברט סילבר, או רובן סילבר הכהן, מר קופל ברנרד, אשר באינטנסיביות רבה ובזמן בלתי מוגבל, ללא לאות, תוך ניצול הכישרונות של עצמם הציבוריים והכלכליים, דבקו למטרה ולמשימה שלקחו על עצמם מההתחלה ועד השלמתו של בניין העסק, וגם היום הם ממשיכים לטפל בהשלמתו הסופית. ובאחריות גמורה אני קובע, מתוך ידיעה, כי להם חלק ניכר מאוד בהגיינו למעמד נכבד זה. ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, את המקדש עושים בני ישראל, דיינו אתם המתפללים, כי אתם מקדשים את המקום. את המשכן עושה הקדוש ברוך הוא על ידי ושכנתי בתוכם. אני תפילה כי תשכון כאן הקדושה, השלום והשמחה, ובמזל טוב לכולם, יישר כוח על האות שהענקתם. אשריכם זלמן וחיים שלוביץ', מה טוב חלקכם ומה נעים גורלכם שזכיתם לראות ביחד עם בני קהילתנו את מפעלכם מפעלנו עומד על תילו. ואנחנו בני קהילת רחומי רעננה ברעננה, אשרינו מה טוב חלקנו ומה נעים גורלנו, נהיו מערבים בבית הכנסת ובבית המדרש על שם יקירנו רבי זלמן וחיים שלוביץ'. לפני 4.5 שנים בעת הלכה אבן הפינה, אנחנו את מגילת היסוד, ירינו את אבן הפינה. אני לא אקרא את כולם, אבל אני חושב שאנחנו התחלנו לקיים את ההבטחה שהבטחנו אז. וכה אמרנו על בית הכנסת העתידי, אז זה היה עתידי. כאן בניסה יהיה הבית הזה בבוא הקודש לשפוך בו כל שיח לחש תפילה, ובהתעדם בו לקבוע עתים לתורה. יהיה הבית הזה אשר יעמוד על מבואי התורה והאמונה, בית מוקד לכל מבקשי השם, וירים את קרן התורה להאציל ברוחו מהדר תורתו ותפילתו, עלינו ועל בנינו הקרובים והרחוקים, להחותם בדרך הישרה ולקרבם לתורת ישראל ולהנחילם מורשת ישראל סבא. והשם ישפוט שלום לעמו, ושב יעקב ושקד בשענן ואין מחרים. וזה היה בטקס יריית אבן הפינה לבית הכנסת על שם רב זלמן וחיים שלוביץ' במרכז הקהילתי רחומי רעננה, אשר כך אמרנו, יהא מקדש מעט ובית בית לתורה ולתעודה. מגילת היסוד הזאת אני מעניק לרב זלמן ולחנה, אבל את זה אני אתן לרב זלמן עבור בני הזוג. רב זלמן בבקשה.
don't have an idea. Erev Tov, Siri. Mira, Shalom. תודה רבה. תודה רבה. So beautifully downstairs. Shalom. כדי שיהיה ראוי לקיים בו את הנאמר ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. אני כאן שליח של שר הדתות. אתם יודעים, הימים הם לא ימים רגילים. השופט חלימה, יושב ראש ועד הבחירות, הוציא הוראה חמורה לגבי השתתפות שרים הערב. על כל פנים, אני שליח שלו להודיע לכם שהוא מכיר ויודע את בית הכנסת. הוא יודע שמה שנקרא שכיפת בית הכנסת עדיין איננה מושלמת, ובית הכנסת, מה שקוראים, הסיר את כובעו מלפניו, והוא יודע, ובעזרת השם מקווה ומאמין שיוכל להגשים את התחייבותו, לפחות התחייבותו המוסרית, שתהפך להיות להתחייבות מעשית. כמה המנחה הנכבד שהביע תודתו לגורמים חשובים, אני רוצה... יש לי בשמכם את העונג, את הכבוד, את הזכות להעניק למכובדנו אבי אחד מחברינו היקרים, למר אלימלך וולקן נרו יאיר, ואני קורא את זה מתוך הפלקט. קבל את ברכת חברי קהילת לבונר עלינה על העזרה והסיוע שהגשת לנו בבניין בית הכנסת סיוון תשנ"ב. יישר כוח לבונר עלינה רעננה. האקסנט שלי באנגלית קצת צולע. קצת יוצא מן הכלל. כתבנו כאן על המגן של ברנרד
to Bernard Koppel with grateful appreciation of all the members of Kehilat Tikkun Rananat on your success in him helping make this building a reality. Yeshua. מקופי, המיקרופון לרשותך למשפטי מה שנקרא קצר וקולע. ברצוני להודות לגברת סולוביץ' על תמיכתה המלאה במעשה על תרומתם הנדיבה ועזרתם המסורה ששימשה כקטליזציה התחלת הפרויקט ואילו תמיכתם הבלתי נדלית עזרה לסיימו. למעליזה וולקן ומדע בבנדה ידידי משפחת סולוביץ' שבזכותכם נוצר הקשר בין הקהילה לבין משפחת סולוביץ'. תודה מסורת לכבוד שר הדתות פרופסור אבנר שקי היום ומר זבולון המר שעומד בראשות משרד הדתות בתחילת הפרויקט. A very special thanks to Michelle Tischler who contributed a tremendous amount of time and energy dealing with many aspects, including full representation of women's views. לשמו קהתי, תודה מיוחדת שלקח חלק מניהול ועד היום מעורב באופן אישי בכל מה שקרה כאן. למוטי פרץ, מנהל אחד כספים, ולעורך דין זלדסקי, שיועץ לנו בכל הקשור בנושא הבנייה, ולקיים את רפי סמנובסקי, שלי קפל, שלמה ליברמן, אייבי שטיבלה ושוקי הלשר. תודה למעורבים ותוכנן הקהילתי שבכך עזרו להקמת בית הכנסת שלנו. זאב שלו, יושב ראש ועדת הפנים, רייצ'ל גולדסמית, סרי סילבה ומישל טישלר. עוד פעם. נוסיף ונודה לארכיטקט הארי וייצון, לבנאים ומשפחות דגוסקי, שנתנו מכוחו וממצם להשגת יעד זה. ברצוני לציין שני אנשים נוספים שיש להודות להם באופן מיוחד. הלא הם מצבי קרנק, סגן ראש עיריית רעננה, שהגדיל לעשות בכך שתרם מזמנו בכל שעה ושעה ונטל חלק פעיל מתחילת הפרויקט ועד לסיימו. ברצוני להזכיר את נשיא בית הכנסת, my good friend, רובי סילבה. שליווה במשך 3 שנים במסירות רבה ועדיין ממשיך להקדיש בזמנו וממרצו להיטיב עם הקהילה ועם בית הכנסת. תרומתו זו מהווה סמל ועוד ומופת לנו כאן בקהילה ולכל רעננה. I would also like to take this opportunity of thanking my wife Judy and Robbie's wife Sherry for their full support during the time we were building the synagogue. בהזדמנות זו אזכיר את אחד מאבות אבותיי, שמעון קפול, זיכרונה לברכה, שלפני 270 שנה בנה בית כנסת באלטנה בגרמניה. ובשם אחי ובשמי להודות כאן לאבי שמעון, שבנה גם הוא בית כנסת בלונדון לפני 25 שנה.
אציין כאן את אחי הרברט שבנה במקביל לבית הכנסת הזה, בית כנסת בקהילתו בלונדון. בנקודה זו ברצוני לבקש את סליחתם של כל אותם חברי הקהילה שפגעתי בהם במהלך התקופה. כמו כן, אם שכחתי לציין כאן שמות של אנשים שהיו מעורבים בפרויקט איתם הסליחה. ברשות הרבנים, אם ניקח את המשפט בית כנסת בחונה על שם זלמן וחנה שלובת ונהפוך אותו לגימטריה, נקבל 2458. אם נחסיר ממנה את הפסוק מה טוב אוהליך יעקב משכנתך ישראל, שהוא 1697, נקבל 761, שזה הגימטריה של שלד, לב ונשמה. והחשוב מכל בסופו של דבר הוא כי אנחנו כאן בנינו בארצנו, אך הקהילה כולה היא הלב והנשמה של הבניין. לרגע מעורב זה אני מודה לכולכם מקרב לב. תודה. בשם חברי הקהילה, תודה רבה לברנה, תודה רבה לכולם, בתיאבון עוד נשוב אליכם. ושלדע בקודך את חברו בדרך הישר והרצוי לפניך ועליה בליבנו שום משימה ונלחם על חברו חלילה ושנדבר קודך לחברו בדרך הישר והרצוי לפניך ועליה בליבנו שום משימה ונלחם על חברו חלילה ותחזק אותנו ביאהבה אליך כאשר גלוי וידוע לפניך שיהיה הכל נחת רוח אליך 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 ושנדע Thank you.
ומפזר נדבות יותר בסתר מה שבגלות. וכותרת התרומות שלו זה אותו היחד הנפלא שאנחנו קוראים היום. מה אני אאחל להם? היו ימים בריאות שתהנו סלמן וחיה היקרים מפרי תרומתכם ושתתקיים לכם התפילה עוד בשיבה ינובו לשני ולמנים. אחרון המבקרים לסיום, ואנחנו זוכרים עוד את נאומו. חשיבות מיוחדת יש להשתתפותו של רב זלמן יחד עם רעייתו חנה להקמת בית הכנסת יקום רעננה. בתרומה זו ממשיך מסורת אבות. עוד סבתו מנוחתה עדן תרמה את ביתה בוואדיסלב שבפולין לרשות הקהילה תלמוד תורה. גם הוריו זיכרונם לברכה תרמו את בירתם של קטוביץ כבית כנסת ומרכז קהילתי שבו מתקיימות תפילות בימי שישי ושבת עד עצם היום הזה.